כפי שאתם רואים פה רבותיי, זה טלית יפה מאוד עם פסים של תכלת. זה בובה של גודל של נער בר מצווה, והטלית היא מתאימה לו. טלית יפה עם פסי תכלת יפים, מיוחדת מאוד. זו ההתרה, תאור כסלמה, שזה מסמל את הציצית. ילד חמוד ביותר, שהטלית בדיוק עלה עליו למידה. כמו שאתם רואים, זה בדיוק המידה של ילד לבר מצווה. יש אותה בכמה צבעים כמובן, יש אותה גם בצבע לבן, אבל זה הצבע שיפה. אפשר גם לשלב את זה עם סט של טלית ותפילין כזה, שזה באותו צבע של הטלית, יברכה השם וישמריך, עם כתר בצבע תכלת, עם בד אימפלה. זה גם שילוב מאוד יפה.